רוני, מתחילים לעבוד. יאללה. קינוח, את אוהבת, נכון? מאוד, יאללה. עשייה ועניינים, תתחיל תקתק. אני איתך, כן. יפה, צופה בנו, נחה. אגב, אני עושה קינוח שממחוזות במרדומה. מעלה בי, אנחנו עושים קצת אחר, קצת שונה. בואי נתחיל. יאללה. יאללה. קודם כל, מה שאני רוצה, את מוזמנת, חצי ליטר חלב, חצי ליטר שמנת, בתוך הסיר. אוקיי, זה הכל, נכנס. זה הכל, הכל, הכל. בדיוק. מעלה בי, אני מאוד מאוד אוהב, הוא קינוח נורא פשוט, אני קורא לו, זה קינוח של טבחים, זה קינוח שלא מצליח יותר מדי עבודה, והוא נורא נורא טעים. מה שאני רוצה עכשיו שתעשי, מאוד, ואני גם אוהב את הגרסה החלבית, שזה זה. אוקיי. שזה בלי, יש את המעלה בי שעל בסיס מים, שאני לא מחבב אותו בכלל, זה אני מאוד אוהב. תגידי, איזה קינוח עשית לאחרונה, יצא לך? וואי, אני עושה כל הזמן. אני גם, כשאני עושה, אני עושה את זה בנגלות, אני עושה יום של איזה 3-4 עוגות, זה, כן. בפסח, עשיתי קרמבויים מטורפים, עם קפה ו... ולמי את מביאה את זה? תמיד זה לחגים, לארוחות משפחתיות. אוקיי. אני גם לא רחוק ממך. אני אביא לך מה שתגיד, רק תגיד, אני מכינה קרמבויים. אבל זה אומר שאתה מכין לי פסטה כזאת, אין שום בעיה. סבבה. אין שום בעיה. תגידי, ומה את עושה בימים אלו? ממש... וואו, כל מיני, כל מיני. אני הבאת על האלבום שלי, האלבום הבא. אצלי זה נפרס לאורך השנה, אז אני לא אתחיל לפרט לך הכל, אבל האלבום זה מה שחשוב. האלבום זה העיקר. כן, זה העיקר. והבנתי בכלל שזה משפחה מוזיקלית, נכון? כולנו אוהבים מוזיקה. הבן שלי, אח שלי רוני, נדב, מוציא דיסק עכשיו. איזה סגנון הוא שר? הרבה יותר רוק. וואלה. והוא מדהים. תסיקו לדואט? למה לא? בטח הוא כתב לי שיר באלבום הקודם. וואו. הלחין לי, כן. מאמן. טוב, אני אחזור לחיים שלי המשעממים עם הקונפלור. זה בכלל לא משעמם. אני יום אחד אפתח קוניטוריה, וזה הכי מעניין שיש. האמת שזה קינוחים, זה דבר נורא כיף. תראה, אני שם קונפלור, מים מסוננים. רק כדי לפתוח מה שנקרא את הקונפלור. מה שאני רוצה שתעשי, תתחילי כבר לערבב את החלב, כי... את זה, את זה, את זה. את זה, אוקיי. למה? כי אני מכניס את הקורנפלור. במהירות או... בסדר. כל הכל לאט לאט, כי אני מכניס את הקורנפלור, הנה הכל נמס לי. כמה זה? אז זה לערבב הרבה מעלבי, נכון? לערבב עד שאת מרגישה את זה מסמיך. שזה מסמיך, כן. בדיוק. לא כל כך הרבה, זה דווקא... לא, זה לא כמו... זה כמו ריזוטו. כן. ריזוטו זה סיפור אחר. עכשיו תראה, אני מכניס את זה. תוך כדי עיבוד. בדיוק. מה שיקרה לי פה, עוד רגע זה יתחמם לי. סוכר אני מוסיף. משהו כמו הליטר נוזל, חצי חצי, אני מוסיף משהו כמו 2 כפות סוכר, לא מאוד מתוק, כי הסירופ שאנחנו נעשה, הוא יהיה מאוד מאוד מתוק. עכשיו אנחנו מערבבים את זה, עד שזה מתחיל להתאבות, זה ייקח משהו כמו 5-7 דקות. עכשיו, בזמן הזה, את יודעת מה אני רוצה שתעשי? תקחי את העוגיות של אמא שלך. כן. אני אעשה את זה. לא, אני אגיד לך עבודה יותר מעניינת, כי אני הבאתי את רוני, אתה לא אומר שאתה ערבב פה. לא. או שזה אחלה סקופ, אבל בסדר. מה שאני רוצה, תקחי נגיד 4 עוגיות. כן. לא לאכול אותם בדרך. לא לאכול אותם בדרך, למרות שטעמתי מהם קודם והם מהממות. כמה? אפילו 5. 5. הכניסי אותם למעבד מזון. אוקיי. הן כל כך טעימות. שאנחנו נשלב כוחות, יפה. בוטנים, את יכולה לשים משהו כמו 2 כפות כזה לפעמים, את יכולה לפתח פה, בדיוק, תפתחי. בוטנים, 2 כפות, אמרת. 2 כפות בערך, שוב, את לא צריכה להיות ממש מדויקת. אפשר לשים עוד טיפה אפילו. כן, כן, אני. שם עוגיה יותר, אין בעיה. זה בוטנים כבר... זה בוטנים כלואים ומליחות, זה בוטנים רגילים לגמרי, והמליחות הזאת תעשה מאוד כיף לקינוח. נראה לי שזה בסדר. מהמם. מה שנעשה, אנחנו נעשה קראנץ'. נעשה פולסים כאלה. יופי. ראיתם את זה? זה כבר עושה פולסים. כן. פעם היו עושים כאלה. אין יותר. עושה פולסים. זה אחלה להפיע. עכשיו תראי מה יצא מהעוגיות שלך. מי חלם שהעוגיות שלך? מהעוגיות שלך. לי יש שאלה. לך על זה. עכשיו אתה מסיים תוכנית בישול וזה, אבל אתה חוזר הביתה, ואז מה אתה אוכל? לפני שהיה לי ילד, אז המקרר שלי היה וקום. כלום, ריק לגמרי. וכשנולד הילד וירדתי איתו לפארק, אז הייתי מוצא את עצמי, מבקש מהאנשים, אחי, אתה יכול, מגבון לך, יש לך מגבון לך להביא לי מגבון מגבון לך. זה כבר יידרדר, יש במבה, יש לכם במבה, יש לכם תפוחים, יש בננות, הייתי עושה קניות לאנשים. עכשיו, לא היה נעים לי, הייתי חייב לקנות דברים. אז זה מקרר מלא בדברים שילד אוכל, כן. אז על הדרך אני גם אוכל, כן. אבל זה הכי כאילו, לחם, שמנת, כן. וגם אחרי תוכניות בישול, אתה אוכל פילה בקר, אתה אוכל את זה, בא לך, אתה יכול משהו פשוט, כן. וכיפי ומסביע. אז זה העניין.
רוני, טועה? כן. תסמיך יפה. כן. עכשיו נראה לזה עוד פחישה מהירה כזאת, ו... זה טריק שפעם איזה בשלנית לימדה אותי, גם בגנה שוקולד, את מגיעה מהעולם הזה, גם כן. בגנה שוקולד ודברים כאלה, בשביל לפתח אותו ולהפוך אותו קרמי. מה, אתה מכניס? בלנדר מוט. נותן לו ג'ג'ג' כזה, אוויר כאילו? מנוע מאוד מאוד חזק, בול. מכניס אוויר. שוק. עכשיו, מה נותר לנו לעשות? לסגת את חזר, לא זה בדיוק. בבקשה, יו, איזה כיף שאת בעניינים של קונדיטוריה ככה. אה? שם, כי יש כאלה שמפחדים אם זה חם, זה בדרך כלל נכון. ככה את עניינים, הכל יפה. שימי לך. אני כבר רואה את ה... אנחנו נפתח קונדיטוריה אחת, אני כבר רואה את השלט. יו, בבקשה, בבקשה. דלומי, ביטון, בקלאוות. ומקרוני. מושלם. נכון? אני בפנים. נשים את זה במקרר, וכמובן... שהכינותי. מראש. עכשיו, יש בו מעט מאוד קורנפלור, ולכן הוא יוצא מאוד מאוד עדין. כן, זה מבאס לפעמים שמקבלים איזה מלבי כזה... לא, אני לא אוהב מלבי קשה. גוש... מאוד עדין, מאוד... שמה שעשיתי, לקחתי... מים וסוכר ביחס של אחד לאחד. צבעתי את זה עם קצת צילן, עשיתי בעצם סירופ. שזה סירופ קצת אחר. זה סירופ אחר, כי זה לא מי ורדים וכאלה, אפשר לשים מי ורדים. דווקא זה מגניב, זה בלי להרתיח, זה רק לערבב. מי סוכר, שמים פשוט חצי כוס סוכר, חצי כוס מים חמים, או מהברז, או מקומקום, זה הכל. יואו, זה שזה ריח. כן. כיף. ומי ורדים? מי ורדים, במקרה הזה לא שמתי, אבל בקלות אפשר לשים מי ורדים. יפה מאוד. עכשיו יש לנו קראנץ' של... יש לנו גם קוקוס. נשים גם קוקוס בקראנץ'. תגידי מה אני עושה, אני לוקח את הקוקוס, נערבב הכל יחד. אמא, אמא, בואי, בואי, בואי. יפה, את מוזמנת לבוא אלינו. הנה, זה לאלון. זה גם לאלון ליום שלישי, זה לאלון ליום רביעי. זה לחמישי. אמא שלי, אמא שלי.